ומלכות בית דוד משיכך תחזירנה למקומה במהרה בימינו. אמן. רצה והחליצנו אדוני אלוהינו במצוותיך ובמצוות יום השביעי, השבת הגדול והקדוש הזה, כי יום גדול וקדוש הוא מלפניך. נשבות בו וננוח בו ונתענג בו כמצוות חוקי רצונך. ואל תהי צרב יגון ביום מנוחתנו, והראינו בנחמת ציון במהרה בימינו, כי אתה הוא בעל הנחמות. וגם שאכלנו ושתינו חורבן ביתך הגדול והקדוש לא שכחנו, אל תשכחנו לנצח ואל תזנחנו לעד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ותבנה ירושלים עירך במהרה בימינו, ויראו שלם. ברוך אתה אדוני בונה ירושלים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, לעד האל, אבינו מלכנו אדירנו בורנו גואלנו קדושנו קדוש יעקב, רואינו רואה ישראל, המלך הטוב והמטיב לכל, שבכל יום ויום הוא היטיב לנו, הוא מטיב לנו, הוא יטיב לנו, הוא גמלנו, הוא גומלנו, הוא יגמלנו לעד חן וחסד ורחמים ורווח והצלה וכל טוב. הרחמן הוא ישתבח על כיסא כבודו. אמן. הרחמן הוא ישתבח בשמיים ובארץ. אמן. הרחמן הוא ישתבח בנו לדור דורים. אמן. הרחמן הוא קרן לעמו ירים. אמן. הרחמן הוא יתפאר בנו לנצח נצחים. אמן. הרחמן הוא יפרנסנו בכבוד ולא בביזוי, בהיתר ולא באיסור, בנחת ולא בצער. אמן. הרחמן הוא ייתן שלום בינינו. אמן. הרחמן הוא ישלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשי ידינו הטובים. הרחמן הוא יצליח את דרכינו. אמן. הרחמן הוא ישבור עול גלות מהרה מעל צווארנו. אמן. הרחמן הוא יוליכנו מהרה קוממיות בארצנו. אמן. הרחמן הוא ירפאנו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, רפואת האדם והאדמה. אמן. הרחמן הוא יפתח לנו את ידו הרחבה. הרחמן הוא יברך כל אחד ואחד ממנו בשמו הגדול, כמו שנתברכו אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, כמו שראוי לברך את כל יצירי כפיך האהובים בכל מכל כל. כן יברך אותנו יחד, יחד ברכה שלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. הרחמן הוא יפרוס עלינו סוכת שלמה, יעטוף את כולנו בעילת הקשת המקושטת, יהיה סימן לביאת המשיח ככתוב בזוהר הקדוש. הרחמן הוא ינחילנו עולם שכולו שבת ועונג לחיי העולמים. הרחמן הוא ייטע תורתו ואהבתו בליבנו, ותהיה יראתו על פנינו לבלתי נחתה, ויהיו כל מעשינו לשם שמיים. ברכת האורח. האורח, זה עכשיו הקטע שנכנס, זה קצת פרי סטייל. מקווה שתתחברו. הרחמן הוא יברך את השולחן הזה שאכלנו עליו ויסדר בו כל מעדני עולם, יהיה כשולחנו של אברהם אבינו. כל רעב ממנו יאכל, כל צמא ממנו ישתה, ואל יחסר כאן כל טוב לעולם ועד. אמן. הרחמן יברך כל מי ששם ידו כדי שהמזון הזה יגיע לכאן, בין במישרין, בין בעקיפין, בין ביודעין, בין לאו. יחשב כיוונו כולם בכוונות הטובות והראויות ביותר, אף יזכו ויקוונו כולם בכוונות הטובות והראויות ביותר להמשיך רצונו יתברך על האדמה, להשביע לכל חי רצון ולדאוג באהבה לכל פרט מפרטי הבריאה. ואל יזדקק לפני אף אדם כל דבר חטא והרהור עוון, אף לא לחם עצלות, עצבות ועצבים. סודות השפע יהיו גלויים לפנינו, ונהיה כולנו ששים ושמחים באושר וכבוד כל הימים, שמחים בבית אדוני לאורך ימים, לקונן ולקיים כאן בוסתן שפע ואהבת חינם לכל, בחינת ארץ ישראל, בחינת גן עדן עלי אדמה, הוא בית המקדש השלישי. מה ששתינו יהיה לרפואה, אמן. מה שאותה יהיה לברכה, כדכתיב ויתן לפניהם ויאכלו ויותירו כדבר אדוני. אמן. ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים וארץ. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני מבטחו. ברוכה האישה בוטחת באדוני, אדוני הוא מבטחנו. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, אדוני עוז לעמו נותן, אדוני מברך מעמי בשלום.
עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, עם כל יושבי תבל ונאמר אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. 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 ויבה עם ישראל! ככה עונים. ויבה עם ישראל! ויבה יום השבת! מיקי, אמא או אבא? אמא. מה אני עושה איזה זמירות? מיכאל בן יונה, מייקל בן יונה, ונאמר אמן, תברך אותו טוב, שבוע וקצת שבנים, עכשיו ורחבים, עכשיו גרסת ימין. שבוע טוב! תביא לי את הכיפה. תברך את מיקי שלנו. אתה לא מעשנים שלנו? וואלה, רעיון יאללה. רעיון טוב. ומי? יאללה. אתה בא ללא מעשנים? כן. כן, ללא מעשנים. ברכו אמוני, אכלנו והותרנו, כדבר אדוני. אכלנו והותרנו, כדבר אדוני. אזן את עולמו, רואינו אבינו, אכלנו מלחמו ומיינו שתינו. אכלנו מלחמו ומיינו שתינו. על כן נודה לי שמו ונהללו בפינו. אמרנו וענינו, אין קדוש כאדוני. אמרנו